לסיום עוד משהו קטן בענייני תמר יהלומי. כן, פרשת מרגול וכוכב נולד מחזירה את תמר יהלומי לימים הקשים שלה בכוכב נולד, והפרישה המביכה שנראית היום כמו סתם מכה כלילה בכנף. הנה תגובה ראשונה שלה על פרשת מרגול. תמר, להזכירכם, התנדבה בסוף העונה להוביל את הקמפיין למאבק באנורקסיה ביסודו של הצלם עדי ברקן. היום היא מצטלמת לשלטי חוצות וקצת קשה לה להשתחרר. מרגול ברקע לא רק מבחינה מוזיקלית, תמר הייתה בעין הסערה לקראת סוף עונת כוכב נולד עם הטיית האס-אמסים של אבא שלה. מי זוכר את זה עכשיו בכלל כשמדברים על הטיית תוצאות שוב, עולם תחתון ומה לא. תמר נזהרת לא להתלכלך בפרשה הנוכחית. לא, אני לא יודעת, אני עכשיו מפחדת לדבר. מה הרגשת שראית לראשונה את כל העניין הזה עם מרגול? שמעתי את זה מחברים, וזה נורא ככה ערער, כי היא בן אדם מקסים, וככה לראות אותה שם זה קצת כזה מוזר. 2, 3. אני חושבת שיש מין סוג של כללה שרובצת שם? זהו, מדברים על סוג של כללה, על העונה הנוכחית. כמה כיף להיות חלק מהעונה הזאת. נראה לי שזאת עונה שלא תשכח. לא.